פסח שמח. אז איך אנחנו מכשירים את המקרר שלנו לפסח? פשוט מאוד, נפתח את המקרר קודם כל, אל תתלהבו, זה מקרר, זה לא ארון. פתחנו את המקרר, אנחנו פשוט מוציאים את כל המוצרים ממנו, ופשוט מנקים, לא משאירים שום מקום שיש בו חליל החמץ. אם הגענו למקומות שאי אפשר להגיע אליהם, משפריצים עליהם את החומר, ואז החומר מבטל את החמץ. לאחר שניקינו את המקרר, הוא כשר לפסח. מה נעשה עם הדברים שהם חמץ ואנחנו רוצים להשאיר אותם? את הדברים החמץ נשים למטה במקרר ונשים פתק חמץ שלא ניקשר בהם. הדברים הכשרים יהיו למעלה. אותו דבר בפריזר. מגירה אחת תהיה חמץ עם מדבקה, מגירה אחת תהיה לפסח, ואנחנו כשרים לפסח למהדרין. רק שמח.